מישהי בבית? אסתר, היי. היי, ניבלתי אותך? כן. למה ניבלת? חשבת שאני רוצה להגיד לך שאת צריכה לעוף מהדירות? לא, לא ידעתי מה את רוצה. חשבתי שאת ילדה לא טובה, נו נו נו. אני פשוט רגילה שאם אומרים לי, אני צריכים לדבר, אז כזה, מה? ולא יכול להיות שרוצים להגיד לך משהו טוב, אולי. לא. שאני רוצה להגיד לך שאת מדהימה ושהתגעגעתי אלייך. מהיום תדעי שזה האופציה היחידה שאני מתחילה. אני אוהבת אותך. אני יעל, בת 58, אימא לעשרה ילדים, 19 נכדים, מנכ"לית של עמותת שירת הלב. לעזור לצעירות יוצאות המגזר החרדי שנזרקו מהבית, שגרות ברחוב, שאין להם איפה להיות. כואב לי כי אני יודעת שכל אחת באמת היא פרח, כל אחת היא מדהימה. שכרתי את בעלי, היינו הולכים בהתחלה יד ביד, כי הייתי אז לא כל כך חרדית, לא הייתי בכלל דתייה. אני בכלל נולדתי בקיבוץ. נולדתי כנראה נשמה עם חיפוש, ומגיל קטן חיפשתי בעצם מה אני עושה פה. למרות שזה לא קשור ליהדות, אבל הבנתי שצריך שיהיה איזושהי תכלית פה בחיים. בגיל 22 הכרתי את מי שהיום בעלי, וביחד חזרנו בתשובה. הרגשתי, או, הנה מצאתי מה שאני מחפשת. אבל זו הייתה תקופה שיש בה הרבה בדידות. העולם חדש, חברים חדשים. אני זוכרת שהלכתי בחיפה לחפש איזה עץ ולקטוף ממנו איזה פרי כדי שיהיה לי מה לאכול. הרגשתי מה זה להיות בחורה שנודדת ממקום למקום, שאין לה בית, שאין לה איפה לישון. עד גיל 49 גידלתי 10 ילדים, ותמיד ידעתי שכשהילדים שלי התחתנו אני ארצה לעשות משהו שאני מאמינה בו. וככה התחלתי. היה חדר בבית שלי שהיה מיוחד בשביל צעירות שאין להם איפה לגור. יום למחרת, אחרי ששלוש בנות נכנסו, התקשרה החברה שלה, אני גם רוצה מקום, ועוד אחת, אני גם רוצה מקום. הבנתי שיש פה צורך גדול, ואז פתחתי את הדירות. תוך שנה מצאתי את עצמי עם 10 דירות. עד היום עברו יותר מ-400 בנות בדירות, 90% מהבנות שוקמו. יעל, בואי רגע. מה את מכינה להם היום? אורז? ואולי נעשה שניצלים אחרי זה? הרבה בנות שנמצאות בדירה מתקשרות אליי ואומרות לי שהן כל כך אוהבות אותך, ואני כל פעם נזכרת איך שאת באת אלינו, כל כך חסרת אונים ומבולבלת, ואיך כאילו ממקום של בחורה שחיפשה מקום, היום את בעצם הפכת להיות האימא. לא? זה ממש חוויה מתקנת. גם אני מרגישה שאני חייבת לך את החיים שלי, וגם מי כמוני בינה את הלב השבור הזה. אני צריכה להיות האימא של עצמי, אני צריכה להיות האבא של עצמי, כי לא הרגשתי שקיבלתי מהם את מה שאני ספציפית צריכה. הייתה איזה בת אחת שעכשיו היא הלכה לשירות לאומי, והיא ממש כתבה לי, תודה רבה, את לא מבינה מה זה עשה לי, כל כך היה חסר לה מאז שאימא שלה נפטרה. היום הנה, היא הולכת להיות במד"א, היא הולכת להיות חובשת. אני פשוט נפעמת ממה שאת עושה בשביל הבנות. הבנות מגיעות אלינו מאוד פגועות. אלימות פיזית, אלימות מינית. החברה שלנו לא יודעת איך להתנהל איתם. או שהן היו מוצאות את עצמן ברחוב מנוצלות בידי אנשים שלוקחים את התמימות שלהם, או שהן מסיימות את החיים שלהם חלקן כפשוטו. ואנחנו משקרים להם את האמון. ויזרום לך שייק יחד עם הסיגריה. אולי נעלה עלייך, תודה רבה. פייגי, יש לך בת קשוח היום. לא, אני באה שם כל... תגידי, מה קרה? ציפורן שלך, אוי. זה מזעזע. את תרצי לעבוד במקום החדש שלנו, בלאג ג'ב וכזה, או ש... אני התחלתי ללמוד גבות. קליינטית ראשונה שלך, אני... לסקר עכשיו, אבל כן? אני פשוט נתתי את כל מה שיש לי, את כל הבית שלי, את החיים שלי, בשביל הבנות האלה, כדי שזה יצליח. לפעמים במקום לילדים שלי. טוב, אני אגיד לך שעות עבוד כשאתי בשבע, כאילו, זה עוד שעה. טוב, אז אני פה עם הבנות, ואני אסיים, אז אני אדבר איתך. טוב, תחזיקי מעמד, נהיה בקשר. ביי. אבא, תעזור לי. זה עבודה כפויה טובה. את חושבת שאת עכשיו מקריבה את כל החיים שלך, ולא פעם בנות יעזבו והלכו בלי להגיד תודה? אסור להישבר. צריך להאמין שאתה מיטיב עם הבנות, ולכל אחת מגיע עתיד טוב. מיכל, שלום. היי, אלי. מה את עושה? אני מציירת. וואו. זה הציור הראשון שלי. תקשיבי, מושלם. תמיד מפתיעה אותי, לא ידעתי שיש לך קשר לעולם הציור, אבל אני רואה שפה הדירה הזאת הפכה להיות דירה של ציירות.
כשבחורה יש לה הרגשה שמישהו מוכן לקבל אותה כמו שהיא, ומקום שקט ורגוע, היא יכולה להוציא דברים שהיא עד היום לא ידעה שקיימים בה. מה קורה פה? מישהי נוסעת לנו. אני הייתי כבר לשתות אותך אם אני יכולה לעבור. את רוצה לעבור חדר במקום מהיילה? בא לי קצת הפרטיות שלי עכשיו, וגם אני רוצה שיהיה לי מקום ללמוד בחדר שלי זום ובקרים. כמה זמן נשאר לך עוד ללימודים? עוד שנה וחצי. חשבת פעם שתגיעי ליום הזה שאתי כבר לקראת סיום תואר? לא. ועוד לא סתם תואר, מכשור רפואי. לא. יפה, אלופה. לא חשבתי שאני אחזיק גם מעמד. הצעירות האלה, אם את נותנת להם תקווה, הן יכולות להגיע למקום הכי גבוה שאפשר. אני חושבת שמגיע לך, אבי. מגיע לך? אנחנו עם הפנים קדימה. תראי רצינות, אבי, כי כבר אנחנו רוצים שנה הבאה לראות אותך כמו בית חולים. אני מאוד מאמינה במסגרת ומאוד מאמינה בגבולות, אבל המסגרת והגבולות זה משהו שכל אחד צריך לבנות לעצמו לפי מבנה האישיות שלו. גם בת, שאחרי 3 שנים שאני אעזור לה, היא לא תשמור שבת, היא לא תאכל אוכל כשר, אבל היא בריאה בנפשה ומסוגלת לנהל אורח חיים עצמאי. אני מצידי השגתי את המטרות שלי. היא תוכל להיות בן אדם שיכול לתת מעצמו לחברה ולא בן אדם שלוקח מהחברה.